שלום אלכסנדר פפקוב ושלום אדם פדר. שלום. אנחנו מקיימים עכשיו שיחה, אם אפשר לומר, שלא מן המניין, לאור העובדה שפתאום האוקראינים, אפשר להגיד בתאום ארצות הברית צריך להניח, הפציצו את רוסיה מרחק של 7,000 קילומטר. 700. 700, נו, 700. שמע, בהקשר הזה של רוסיה, 700 או 7,000, לא הבדל גדול, אבל 700 קילומטר בתוכו, וזה בהחלט התפתחות מעניינת מאוד. אז אלכסנדר, תציג את הדברים, את מה שהיה, את המשמעויות, את התגובות, איך אתה רואה את הדברים, בבקשה. כן, אז אני עדיין אין את כל הפרטים, אבל יש פרטים שאני יכול לחזור עליהם עם ביטחון סביר שהם נכונים. לאוקראינה נשארו כמה מלטים מייצור סובייטי שנקראים טופולב 141, שזה משהו בגודל, בצורה ובמהירות של מטוס F-16. ועוד ביום השלישי של המלחמה הזאת, בטירופם מישהו שיגר אחד לכיוון קרואטיה, והיה אירוע מעניין שהדבר הזה חצה את המרחב האווירי של רומניה, הונגריה וקרואטיה, שלוש מדינות חברות בנאטו, ואף אחד לא רק שלא ניסה להפיל אותו, אלא לא שם לב אליו. וזה לא איזה משהו שטס נמוך ונצמד לקרקע עם GPS, עם שמי PS, אלא פשוט טס ישר, אף אחד לא הפיל ולא ניסה להפיל אותו. אז ממה שמסתמן, אתמול, יותר נכון היום בבוקר, שיגרו שניים כאלה לעבר שדות תעופה צבאיים של רוסיה. אחד במרחק של 700 קילומטר מהגבול, באזור העיר סרטוב, זה צפון מזרחית לסטלינגרד לשעבר, ועוד אחד באזור העיר ריאזן, שזה יותר צפונית משם. כדי שנבין את המסר ששוגר פה, מוסקבה נמצאת במרחק יותר קטן מהגבול, והם רצו להבהיר שגם עד מוסקבה הם יכולים להגיע אם הם ממש רוצים, וזה שוב, זה מלטי מתוצרת עוד סובייטית, זה, הם לא מסתמכים על ציוד אמריקאי שהם כבר התחילו להדליף, שיש להם מלטים שיכולים לתקוף גם במרחק 1,000 קילומטר. ואני לא מטיל יותר מדי ספק בטענה הזאת לשם שינוי. עכשיו, מה אותי אישית מטריד בכל הסיפור? הם הפציצו לא סתם שדה תעופה צבאי, הם הפציצו מטוסי T-95, שחנו על המסלול. קודם כל, שאלה מצחיקה בפני עצמה, למה בזמן מלחמה, לא מלחמה, מבצע צבאי מיוחד, חרטה ברטה, מטוסים חונים על המסלול ולא נמצאים בבונקרים מבטון. זה מאוד מעסיק עכשיו את השיח הציבורי של יוצאי הצבא ברוסיה, מי אישר את זה ולמה לא הוציאו אותו להורג? נו, כמו את כל האחרים לא יוציאו להורג, בטח אפילו לא יענישו, בטח ייתנו לו קידום בדרגה. ומתקשר סיפור שבאותו שדה תעופה צבאי, היה איזה מפקד שהעניש טייסים כי הם לא למדו מספיק מהר לשיר איזשהו שיר סובייטי. בזה הם עסוקים במקום לשים את המטוסים שלהם בבונקרים. טוב, בכל מקרה, המטוסים האלה, טופולב 95, הם חלק מה-Nuclear Triad. הם בנויים כדי להחזיק עליהם נשק גרעיני, והיה סיכוי מאוד סביר אפילו שכאשר מי שביצע את המתקפה ידע שהם יהיו שם, היה מאוד יכול להיות שעל אחד מהם או אפילו על כולם יהיה נשק גרעיני על המטוס. וכדי שנבהיר, זה לא שדה תעופה צבאי באמצע שום מקום, אלא בשני המקרים זה שדה תעופה צבאי שנמצא צמוד לעיר עם מיליון תושבים, גם סרטוב, גם רזאן. אז
נו, לא הייתי סומך יותר מדי על יכולות ההרכבה והתחזוקה של חיל האוויר הרוסי עם נשק גרעיני אפילו, שבהחלט סביר שאם על המטוס שבתוכו יש פצצה גרעינית היה מתפוצץ, אז אפילו אם לא הכניסו את הקודים היא הייתה עושה פיצוץ גרעיני. יותר מזה, גם אם היא לא, אם היא הייתה עושה פיצוץ אבל לא גרעיני, החומר נפץ הקונבנציונלי בתוכה היה מספיק בשביל לפזר את זה לשטח של ככה 100 קילומטר רבוע, תלוי ברוח, שוב, 100 קילומטר רבוע בצמוד לעיר של מיליון אנשים, אז היה לנו אירוע בסדר גודל של בין צ'רנוביל לפוקושימה. זאת ועוד, על פי הבנות עוד משנות החמישים, עצם ההתקפה על מתקן שמוצהר בצורה פומבית שהוא מאחסן נשק גרעיני, זה נחשב ל-first strike, וזה היה נותן לרוסים אפשרות לגיטימית להגיב בנשק גרעיני נגד הצד התוקף, אם היה רצון בכך. אז יכולנו היום בבוקר לא להתעורר, פה בישראל לא להתעורר מהתשובה שלהם. וכאן יש למה לא להתעורר? כי היינו בעצמנו מושמדים. יש סיכוי גדול מאפס, כן. היה סיכוי. למזלנו זה לא קרה, הרוסים הגיבו במתקפה של איזה 200 טילי שיוט. זה כש... נזכיר שאלכס צייטלין כל פעם מעריך שנשארו לרוסים פחות מ-100 טילים כאלה. וכל פעם יש להם יותר. טוב, הרוסים הגיבו במתקפה נרחבת של טילי שיוט, שיתקו את החשמל בכל אוקראינה, או כמעט בכל אוקראינה, אבל שוב, זה נזק שתוך שבוע אפשר יהיה לתקן. ואז התבצעה על ידי האוקראינים עוד מתקפה על שדה תעופה בקורסק, לא רחוק מהגבול האוקראיני, לא 700 קילומטר אלא 50, והם הציתו את מכל הדלק העיקרי של שדה התעופה. כלומר, יש לנו בטווח של יום אחד מתקפה אווירית על שלושה שדות תעופה צבאיים, שמראה שמערך הנומם הרוסי שווה לתחת. ומילא אם זה היה איזה מטוס סופר חמקן של האמריקאים, קדמת הטכנולוגיה, אבל לא, הם השתמשו במשהו שקיים משנות ה-80, שכמו שאמרתי, דומה בצורה שלו ל-F-16, אז היה אמור להיות, כאילו, הנומם הרוסי בנוי להפיל דבר כזה, והם לא הצליחו. והם אפילו לא באיזה מצב שלום, שאפשר היה להגיד, הם לא היו מוכנים, לא, הם במצב של לחימה מתמדת, זה לא פעם ראשונה שמפציצים את קורסק, הם היו אמורים לגלות אותו ולא הצליחו. ובדיוק לפני כמה ימים פרסמנו סרטון שמערך הנומם הרוסי בעקבות התקרית של הפלת הבוינג המלזי ובעקבות התקרית של הפלת המטוס בסוריה לא הפיק לקחים ולא התמקצע. אז הנה אנחנו קיבלנו לזה דוגמה חיה מאוד היום. למי ששאל למה אני רוצה לדבר על מלחמת 2014, כי לא מפיקים לקחים. אני רוצה קצת להעיר שתי, שלוש שערות לגבי האמצעי שהשתמשו בו, ה-TU 141 עם המנוע של הטופולב. אז זה כלי שטס במהירות מקסימלית של 1,000 קמ"ש, שזה דומה למטוס נוסעים של אל על, ברום טיסה 18,000 רגל, שזה 6 קילומטר, כשמטוס נוסעים טס בסביבות 10 קילומטר. כלומר, לא הייתה שום בעיה לשום מטוס קרב רוסי לעלות לאוויר ולהפיל את הכלי הזה. עכשיו, לגבי האיום של לתקוף מעבר ל-700 קילומטר, תראה, עם האמצעי הזה אי אפשר לתקוף מעבר ל-1,000 קילומטר, כלומר, יגיעו ל-1,000 קילומטר שני מבטיחים ויצטרכו לשנות אמצעי. נו, מוסקבה נמצאת רק 600. זה היה האיום, לא ה... בסדר. עכשיו, יש לך מידע לגבי באיזה אמצעי השתמשו לתקיפת המטרה השלישית הקרובה? האם זה היה ארטילרית או... לא ארטילריה, זה קצת רחוק לארטילריה, אבל לא, גם ארטילריה... עם איזשהו מלת תקיפה. תראה, ארטילריה של רקטות זה לא רחוק מדי.
נו, זה לא פעם ראשונה שמפגיזים באזור ההוא, אבל בימה ספציפית אני לא יודע. יתברר בהמשך כנראה. עכשיו, לגבי האמצעי הזה היה כבר, היה מבצעי כשאני התגייסתי לצבא, שזה היה ב-79. זאת אומרת, אנחנו מדברים עוד בשנות ה-70. אמנם הוא השתדרג, נדמה לי שני דורות, אבל הוא נשאר אותו אמצעי, מטרה גדולה יחסית איטית, לא חמקנית, היא עשויה פח כמו מיג רגיל, כמו שאמרת. אמרתי, בגודל ובצורה של מטוס F-16. מטוס F-16 עושה שני מח משהו, זה לא מגלה את המח בקושי. כלומר, יש פה, אתה מבין, זה אמצעי פרימיטיבי. אני מסכים איתך שמבחינת היכולות, לרוסים היה את כל היכולות להפיל אותו, אבל הם כנראה יושנים בשמירה. הם כנראה עדיין לא נכנסו למוד שאנחנו במלחמה. כלומר, זה לא... אתה בא ואומר מה, הם לא שווים וזה, כי אתה בא במנטליות של צהל. אתה בא במנטליות של כיפת ברזל, שכל דבר הכי קטן שאף למעלה, אנחנו כל המדינה כבר על הרגליים. לא, אבל בקורסק באופן קבוע מפגיזים. כבר היה להם את הסיפור של מסוקים אוקראינים שנכנסו, יש להם תקיפות ארטילריות על יישובים, נופלים עליהם טילי גרד, הם כן היו אמורים להיות מוכנים לאירוע כזה, והם לא היו. מילא אפשר להגיד בסיס 700 קילומטר משם, אבל בסיס על הגבול היו צריכים לדעת. תראה, לא היו מוכנים. אני רוצה להשבות את רוסיה למצבנו. תראה, מאז המלחמה האחרונה הרצינית שהם חוו, בוא נעזוב את אפגניסטן בתקופה שאני הייתי בצבא, מלחמה בשטחה, הייתה מלחמת העולם השנייה. מאז למעשה, בוא נאמר שרוסיה אולי קצת השמינה ופיתחה ביטחון עצמי, אנחנו מעצמה גרעינית, ארצות הברית משקיעה במיליארדים בשביל להתמודד איתנו, אף אחד לא... התחילו להאמין אולי קצת בבלוף של עצמם, באיזשהו מקום. אני מקווה, אני לא מביא העמדה, אבל אני מתאר לעצמי שהרוסים יפיקו לקחים, אולי יותר לאט. תראה, כשפרצה... ואני בטוח שלא, אני בטוח שלא. לא, יעשו את אותו טעות עוד פעם, ככה הם. טוב, זה, אפשר להתווכח על זה, אני לא נביא. אני מקווה ש... אני מתאר לעצמי שהם אומה מאוד מאוד משכילה, מאוד מאוד חכמה, והם יפיקו לקחים. תראה, הם לא נלחמים על חייהם, זה לא כמונו. כלומר, אנחנו לא יכולים לשאות לעצמנו להפסיד אפילו מלחמה אחת. הם יכולים לשאות לעצמם אדמה חרוכה, עד מוסקבה, עד לנינגרד, ראינו את זה כבר פעמיים בעבר. אז יכול להיות שאולי ה-state of mind שלהם שונה. אבל אני רוצה לחזור שוב, תראה, כשאנחנו הקמנו את המדינה, במלחמות הראשונות שלה אנחנו היינו על הפנים, אנחנו לא... הפגנו ביצועים מי יודע מה, לקח לנו זמן, ועד היום יש מי שטוען שהביצועים שלנו הם לא מי יודע מה טובים. עד כאן. טוב, אז אתה רצית להגיד גם משהו על פולניה, לא? על יחסה של פולניה לכל העניין. אוקיי, בפולניה הם נמצאים בסוג של חרדה מתמשכת, הם מפחדים מהגרמנים, הם מפחדים מהרוסים, הם מפחדים מהאוקראינים, והם מפחדים מהאיחוד האירופי. בפולניה מדברים כבר די הרבה זמן, האופוזיציה מדברת על יציאה מהאיחוד האירופי, הם מאשימים את הממשלה או את גורמי התקשורת, אבל זה דבר שהוא כללי בכל היבשת, בכך ששוטפים את המוח לבני אדם שנוצרת מן תחושה שכל המדינות של אירופה הם באיחוד האירופי, כשזה לא נכון. למשל שווייץ, כמו שדיברנו בשיחה מוקדמת, היא לא באיחוד האירופי, בריטניה יצאה ממנו. הם בבעיה עם עצמם, הם טוענים שכל התרגיל הזה של האיחוד האירופי הוא אמצעי של גרמניה לשלוט בפולניה. אני את הפולנים לא כל כך מבין, אני חושב שהם כבר לא כל כך קולטים את הגרמנים, ושאויב שלהם נמצא במקום אחר, אבל זה מה שהולך בפולניה. אגב, עוד הערת ביניים, בפולניה עד היום חיים את מלחמת העולם השנייה, משהו שכל הזמן מזכיר לי את התופעה אצלנו, שאנחנו כל הזמן חיים את הפצע הפתוח של מלחמת יום כיפור. עד כאן. כן, אלכסנדר, סטרלקוב, או יש לך משהו להגיד על מה שאמר אדם? נו, על מה שאמר אדם ש... הרייך הרביעי בחסות האיחוד האירופי זה לא איזה תיאוריה, אלא מסמכים רשמיים מהפגישות של קבוצת בילדנברג. לזה הוא הוקם, האיחוד האירופי. הם פשוט מבצעים כיבוש באמצעים כלכליים במקום אמצעים צבאיים. אבל לגבי סטרלקוב, מכרנו,
הוא כזכור לפני כמה חודשים ניסה לחזור לחזית, כי הוא, כמו שאמרתי, הגיבור הצבאי הכי גדול שיש לרוסים כרגע, לצד הרוסי, והוא ניסה להתגייס כמתנדב, הפכו אותו לטוראי, ולא בצבא הרוסי הרגיל, אלא ברפובליקות הבדלניות. הוא מדווח ששלחו אותו בטווח ארטילריה מהחזית, ואז התקשר מישהו ממוסקבה לא לתת לו פיקוד צבאי, והדבר הכי פיקודי שנתנו לו זה להיות מפקד מטווח בשביל מתגייסים, ושם הוא הסתובב במשך חודש. האסטרטג הצבאי העיקרי של הצד הרוסי היה מפקד מטווח במשך חודש, ואז הגיע עוד מסר ממוסקבה שאסור להיות לו חייל והוא צריך לחזור הביתה. למה? הם מפחדים ממנו? כנראה שכן. אולי מבחינה פוליטית לא רוצים לתת לו איזשהו קרש קפיצה? מה קרש קפיצה? הוא גם ככה האדם הכי פופולרי שיש לצד שלהם להציע. קח לדוגמה את אריק שרון במלחמת יום כיפור. הרי יש מי שטוען, אני בעצמי גם מתרשם ככה, ששמו לו רגליים במלחמה משיקולים פוליטיים של אחרי המלחמה. נו, מאוד סביר, אבל להוריד אותו לרמה של מנהל מטווח נראה לי לא הגיעו. תשמע, אסוציאטיבית שסיפרת את זה, מה שקפץ לי לראש זה הזכרות באיזושהי שיחה שאני ואורי קיימנו פעם שבה הוא סיפר לי שבן גוריון ניסה להתגייס לצבא הטורקית ודחו אותו. גירשו אותו מתל השומר הטורקי. רגע, בן גוריון לא עשה איזה קורס צבאי בצבא הבריטי? אני זוכר, הייתי את התמונה הוא של היה בגדוד, בריטים. בגדוד האמריקאי של, במסגרת הגדודים שהקים ז'בוטינסקי, אז הוא היה בגדוד האמריקאי. והגיע ארצה להילחם, לא נלחם, אבל במדבר המערבי הוא בעצם הקים את מפלגת אחדות עבודה, שהיא הייתה איחוד, נקרא לזה, של פועלי ציון והבלתי מפלגתיים. הפועל הצעיר לא רצה להצטרף, וזה היה צריך להיות ההסתדרות הכללית. כיוון שהפועל הצעיר לא רצה להצטרף, אז הם הקימו אחרי המלחמה את ההסתדרות הכללית. זאת אומרת, בן גוריון בעיקר התפיסה שלו הייתה שמה שקובע זאת המפלגה, זאת המערכת הפוליטית, וכל הצד הצבאי הוא פחות חשוב, מה שחשוב שיש לי כוח פוליטי, לא כוח צבאי. וזה כמובן היה בניגוד לז'בוטינסקי וגם בניגוד לאנשי השומר, ובעניין זה בן גוריון הצליח, בעזרת הכוח הפוליטי הוא הצליח. שמה, הוא התגייס כל השירות הצבאי שלו באותה בריגדה אמריקאית היה עסקנות פוליטית? לא בריגדה, גדוד. הוא בעיקר עסק בעניינים פוליטיים, כן. בדברים האחרים הוא פשוט לא באמת הצליח. הוא די הצליח. לדעתי. הוא די הצליח. בסופו של דבר שאתה לוקח את מלחמת העצמאות, הוא היה המצביא של המלחמה. והוא לא רק היה המצביא במובן שהוא ניהל את המלחמה, והתוצאה הייתה בסך הכל תוצאה, אם אפשר לומר, טובה. היו שם ליקויים רבים, אבל תוצאה טובה. אלא מה, בן גוריון בחצי שנה של 1947 עבר קורס קצינים, קורס פום, קורס גנרלים, לבד, בצורה אוטודידקטית, וכיוון שהיה אדם מאוד אינטליגנטי, אז מה שלאחרים לוקח להבין במשך 7 שנים, הוא הבין בחצי שנה, והוא מהר מאוד הבין שכל מי שנמצא בארץ ישראל, מהרמטכ"ל דרך אלופי נקיל למטה הכללי, אין להם מושג מהחיים שלהם. בצד הטקטי הוא היה חלש, תראה, בצד הטקטי הוא היה חלש. קשה לי לדמיין אותו מגיס בגולני, את בן גוריון. לא, בצד הטקטי הוא היה חלש, הוא גם לא הבין בזה, אבל הוא בהחלט הגיע למסקנה שמה שיקבע את קיומה של המדינה זה מלחמה, והוא למד את זה, צריך להודות. אני רוצה לנצל את ההזדמנות עכשיו ולעשות שיפט קטן ליחסינו הנוכחים עם ארצות הברית.
מה שהם עושים לנו כאן בשומרון, מה שהם עושים לממשלה שעתידה לקום לנתניהו, בלינקן איים על נתניהו אתמול, והייתי רוצה לחזור לאותה נקודת זמן בהיסטוריה הבאה, בן גוריון החליט שהוא לא הולך עם הרוסים אלא עם האמריקאים. האם יש מצב שנתניהו צריך לחשוב הפוך? מה אתה אומר, פאפקוב? לאמריקאים יש איזשהו, נקרא לזה, בסיס לא רק כספי להיות תומכים במדינת ישראל. לאף מדינה גדולה אחרת אין. זאת אומרת, אין מדינות אחרות שיהיו חברות שלנו אפילו אם לא נשלם להם על זה. ואפילו מדינות שאנחנו משלמים להם להיות חברות שלנו, אחרי זה מצביעות נגדנו באום. דיברת על אוקראינה, בטח. אני מדבר על צ'כיה, אני מדבר על אותה פולין, אני מדבר על תאילנד, אני מדבר אפילו על הודו. עם כל העסקים והמחוות והמתנות, הם מצביעים נגדנו באום, ולא מתביישים. הודו כמעט תמיד היו עוינים לנו. אבל זה לא מפריע להם לקנות נשק מרפאל. אבל תשמע, מצד שני, אם אנחנו, בוא נניח עכשיו, אם מתהווה פה גוש חדש, אני עדיין לא יודע לבנות את היחסי כוחות בו בפנים ואיך הוא נראה בדיוק, אנחנו מדברים על סינים, רוסים, איראן אולי, סעודים, מדינות הערב שלנו. עכשיו בוא נניח ככה, אם נניח אנחנו דווקא כן מוצאים את עצמנו בקבוצה שלהם, הרי אני מניח לעצמי, מניח שהסינים ידעו לרסן את האיראנים. אתה לא שלחתי לך, יש שירוץ יוטיוב שנקרא China Uncensored, שעוקב אחרי המהלכים הפנימיים בסין, הם ביום כיפור שחררו סרטון אנטישמיות של המפלגה הסינית, הקומוניסטית. אז שם מהעמדות הכי גבוהות יורד מסר להכפיש את היהודים כדת, כעם וכמובן כמדינה, נזכיר את הפגישות החמות מאוד בין מאו צטונג לערפאת, ואת הנשק הצפון קוריאני שהוא דאג להעביר להם. תראה, אז תקוות בסין לא הייתי תולה. יש ספר שבזמנו קראתי שנקרא היהודים הקימונו והאופיום של שקט, עזרא שקט נדמה לי. יש שם דמות אחת מאוד, שתי דמויות מאוד מעוניינות, אחד זה מלך השעונים, שזה היה סגן אלוף בחיל האוויר שיצא לי להכיר אותו אישית, והיה שם עוד דמות של מוריס כהן, גנרל שני האקדחים. המאבטח של סון יצן. שהגיע גבוה מאוד במתכל ה... הוא היה בלאומנים הסינים, היה אחד רוזנפלד, הוא היה גנרל אצל הקומוניסטים הסינים. וזה לא עזר לו, ואחרי שהמלחמה נגמרה, הוא בשנות ה-50 העיף אותו מלהיות גנרל בצבא הקומוניסטי הסיני, שלחו אותו לגור בישראל. הוא התחבא פה באיזה קיבוץ. אז ברגע שאנחנו לא מביאים מספיק תועלת לסינים, הם יזכרו שכקומוניסטים הם שונאים את העם היהודי, ויפנו נגדנו, בטח כאשר הבחירה בינינו לבין איראן, הם יבחרו באיראן. הם שונאים כל דת, לא בהכרח היהדות, הם שונאים תמיד. ולכן הם יעדיפו לבחור באיראנים מאשר בנו. ואם כמה יהודים ימותו, בטח שלא חבל להם, כמו לאמריקאים. תראה, בינתיים הם מחזיקים מוסלמים במכונות ריכוז בסין, והם יוצרים בעבורנו את האייפון. אני אזכיר לך שלפני שנה... הסינים מתוך מרכז מערך הסייבר המשותף הסיני-איראני במשהד ביצעו מתקפת סייבר על בתי חולים ישראליים ועל מתקני התפלת מים ישראליים. הם לא התביישו לעשות את זה. אז למה שהם לא ימשיכו לתמוך באיראנים במאבקם נגד ישראל? האויב. נכון? אז למה שהם יחשבו שאנחנו לא האויב פתאום? כמו שהרוסים והאמריקאים שינו את עמדתם לגבינו פעמיים, פעם בהחלטה של בן גוריון, ופעם במלחמת, כתוצאה ממלחמת יום כיפור, או כתולדה של מלחמת יום כיפור. תראה, העניין הוא בארצות הברית, שהתרבות האבנגליסטית, שהיא כמובן מאוד מאוד תומכת בקיומה של מדינת ישראל, היא בעצם מאפיינת במידה רבה את התרבות, נקרא לזה, של האנגלים, אולי לא רק האנגלים שהגיעו לארצות הברית
מאות שנים קודם, ושוב במידה רבה הניחו את התשתית לתרבות בכלל, יסודות התרבות האמריקאית. זאת אומרת, כל העניין שמתייחסים ליציאת מצרים, למשל בין היתר, הם ראו בזה שהם עברו מאנגליה לאמריקה כאילו יציאת מצרים. ויש בהם את הדבר הזה של הבייבל. זאת אומרת, הם הרי לא קתולים, הם ברובם פרוטסטנטים. ותראה, אני רק רוצה להזכיר לך, אדם, שהלורד בלפור ששלח את הצהרת בלפור היה גם אוונגליסט. זאת אומרת שהדברים האלה הם נמצאים ככה פחות או יותר. עכשיו, יש עניין אחר, שכל החברה האמריקאית משתנית, ואותם אנשים שהם נתנו את התורה, כמו בישראל הכל משתנה, ואותם אנשים שנתנו את התורה היום פחות ופחות, אובמה לא שייך לקבוצה הזאת. בינתיים בארצות הברית התשתית הידידותית למדינת ישראל היא תשתית בינתיים חזקה למדי, מה עוד שהיהודים בארצות הברית הם אומנם מיעוט קטן, פחות היום מאשר המוסלמים, אבל אפשר להגיד, באליטות יש להם נציגות חזקה. תראה, אורי, אני בקשר. תראה, למשל שר החוץ הנוכחי הוא יהודי, ושר החוץ... לא הייתי קורא לו יהודי. אנחנו אוהבים לציין את הקטע הזה של היהודי, כשהיהודי המקורי כבר שכח שהוא יהודי. ההוא שמדברים עליו. הם לא כל כך שוכחים. תראה, למשל, יש דוגמה טובה שאנחנו יכולים לדון בה, אבל אני לא חושב שכדאי עכשיו, זה הנרי קיסינג'ר. לא, אורי, הוא לא יכול להיות בן דת אחרת ויהודי, וקיסינג'ר היה בהחלט בן דת אחרת. אני מעדיף לא להגיד מול הוידאו מהי, אבל זה בהחלט לא היה יהדות. כל מי שהוא סוציאליסט או קומוניסט לא יכול להיות גם יהודי. זה נוגד את אחד מהעשרת הדיברות, הרי כתוב לא תגנוב, מה זה לא תגנוב? לא תגנוב זה לא תיקח ממישהו לחוש בניגוד לרצונו. עכשיו, כל השיטה הקומוניסטית זה לקחת לאנשים את רכושם בניגוד לרצונם. טוב, חבר'ה, אבל זה לא קשור לנושא שדיברנו, מתרחבים. אפרופו, אורי, אפרופו מה שאמרת על יסוד ארצות הברית אוונגליסטים, שתי הערות. הערה ראשונה היא שהאוונגליסטים הם לא בידיים נקיות בתמיכה הזאת. יש להם איזושהי תזה שככל שנחזור לכאן יותר מהר, ישו יגיע בפעם השנייה. עכשיו, זאת אומרת, הם כי בשום מקום דוחפים אותנו... למי יש ידיים נקיות? לאף אחד. ותגיד לי, ואצלנו במדינת ישראל, לכולם יש ידיים נקיות? הלוואי, בכל יום ויום אני מגלה שאלה שציפיתי מהם, מגלים לא כל כך נקיים. עכשיו, הערה נוספת למה שאמרת, נדמה לי שבתחילה הקמה של ארצות הברית, באיזשהו שלב אפילו עלה לדיון מה תהיה השפה, ואחת ההצעות הייתה שתהיה עברית. גם זה, נכון, היה איזשהי דבר יותר מזה אני אגיד לך, יש בארצות הברית ערים שנקראות, אני יודע, ירושלים ומגידו וכל מיני כאלה, יותר מה שבישראל. יש גם מוסקבה בארצות הברית. יש גם, אז תודה רבה אלכסנדר, ואנחנו עוד ניפגש, ועוד נכונו לנו עלילות, ותודה אדם. ונמשיך לעקוב אחרי המלחמה באוקראינה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.